שלום לכולם, נמצאת איתכם כאן שושליז, מתקשרת הילרית, הפותחת בקלפי טארוט בשילוב תקשור. והיום הנושא שלנו יהיה כזה: איזו בשורה דחופה בדרך אלייך? איזו בשורה דחופה בדרך אלייך? בואי נראה. הסרטונים שאני מעלה הם גם לגברים וגם לנשים, למרות שאני מדברת בלשון נקבה. ושוב אני רוצה להזכיר לכם, נא לא להתווכח עם הוידאו. אם הוידאו לא תואם לסיטואציה שלכם, למצבים שלכם, אנא דלגו ותראו סרטון אחר, או תפנו לייעוץ אישי. אוקיי, ועכשיו, זה הקלף שעף לנו בחפיסה, מראים לנו כאן איזשהו ייאוש, בן אדם מיואש. מי זה הבן אדם הזה שמיואש? בשורה שבדרך אלינו. מהי הבשורה הדחופה שבדרך אלינו? מראים פה בן אדם מיואש. מי זה? במי מדובר? בן אדם שדואג הרבה, דואג, לא רגוע, פוחד מאוד ממשהו, מוטרד. יש פה עניין כלכלי, בן אדם שמאוד דואג מפרנסה, שלא תהיה לו פרנסה, שלא תהיה הכנסה. הוא רוצה לשים סוף למצב הזה של הדאגות ולחץ וסטרס. מישהו, אני מקבלת ככה, קודם כל שהבן אדם הזה, זו את, שאת מאוד מודאגת, את מוטרדת, את לא רגועה, יכול להיות מאוד שאת עובדת בעסק עם איזה שותף, ובן אדם הזה הוא פשוט רימה ושיקר, ולא התנהג בצורה הוגנת. יכול להיות מאוד שאת לפני איזשהו משפט, צריכה לקבל איזה שהם בשורות, ואת מפחדת בעקבות מישהו שגם רימה ועשה משהו לא טוב ולא נהג ביושר, אז את טבעת אותו. גם יכול להיות מצב כזה שפה את נמצאת בייאוש, את מודאגת. יכול להיות גם מצב בעקבות מישהו, וזה גרם לך לאיזה שהם בעיות כלכליות, חוסר תפקוד, והמצב הזה צריך להסתיים כל רגע. כן, זה בן אדם שלא נהג איתך ביושר ורימה אותך, בן אדם שהאמנת בו. כל אחד יכולה לשייך את זה למצב שלו. כמובן יש פה קשיים, יש פה חומה, יש פה חסימה, את מאוד חסמת את עצמך, חסמת, נחסמת. נאמר כאן שאת לא צריכה לדאוג, שאת אישה שמכלום יכולה לעשות משהו, מדבר קטן לעשות דבר גדול. זאת אומרת, צריכה לסמוך בעצמך, את מלכה, כל מה שאת תרצי את תשיגי. את אישה מאוד דומיננטית, מאוד בעלת עשייה, ואת יכולה בקלות להרוויח כסף. יש פה עניין כספי, הפסד כספי, שזה מה שמטריד אותך. את תהיה עסוקה בעשייה, וכל המצב הזה הוא פשוט התמוגג. אז מה הבשורה, מה הבשורה הדחופה פה? מה רוצים להגיד לנו? קודם כל, גם תיכנס אהבה חדשה לחיים שלך, שאת תהיה מאוד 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 מסופקת. זה לא מישהו מן העבר,
זו אהבה חדשה, פרק חיים, שאת מתחילה דף חדש. זאת גם יכולה להיות הרגשת סיפוק וצעד מאוד מבורך בעבודה, בתחום העבודה. שאת הולכת לעבוד, נניח למדת משהו, אוקיי? אז סיימת לימודים, את מתחילה משהו ואת אוהבת לעשות את זה. זאת אומרת, יכול להיות פה מצב, אם טבעת מישהו, אז את תהיה כן מסופקת מההחלטה שהשופט יעשה לפי הצדק. אם זה נניח את היית עם שותף באיזשהו עסק משותף, את עוזבת, את פועלת לבד ומביאה לך סיפוק בחיים בתחום העסקי. רואים כאן שאת עובדת, את מצליחה. כל אחד תשייכו את זה למצב שלה כמובן. התקופה הקשה היא הולכת, זאת אומרת, את לא תחווי מחסור כלכלי, מחסור באהבה. זה הולך להסתדר בגדול. מה עוד? מה עוד? יש יציבות פה. יש פה יציבות. סיפוק כמובן. דרך אגב, אתם גם יכולים להיות ממזלות סרטן. לא בהכרח. כן, הדרכים פה לגמרי פתוחות. כל צעד שאת הולכת, את צריכה לתכנן כל צעד צעד שאת הולכת. תתכנני את הצעדים שלך. כן, הנה, רואים. רואים שאת תרוויחי כסף. תרוויחי כסף, את תחזרי למיטבך. גם אם חווית איזושהי אכזבה והפסקת לעבוד בעקבות איזה דיכאון, אז את הולכת, זאת אומרת, לצאת משם. הולכת לצאת משם לגמרי, מהמקום הזה, ואת תעבדי, את תקשימי את עצמך, את תביא פרנסה לבית. זאת אומרת, את תשלימי את מה שחסר. כל מה שהפסדת, את תביא להשלמה. כן, יש פה גם גבר שממש צועד לקראתך, בא. גבר, זה יכול להיות גם עזרה, מישהו שעוזר לך. זה יכול להיות גבר שבא, נלחם עלייך, לא מוותר עלייך. צריך קצת לחכות, בשלב קצת יותר מאוחר זה קורה. יהיה לך סיפוק, יהיה לך גם זוגיות, הכל. רק את צריכה סבלנות. בשלב הזה, לתת לתקופה הזאת לעבור, כמה שבועות יעברו ודברים יסתדרו. כן, הנה, את פועלת, יש פה עשייה. יש כאן עשייה, את תצאי ממקום של קונפליקטים, את מההתחלה ובהתחלה היית עסוקה בזה ולא היה לך נחת, לא היה לך שלווה, אז עכשיו הבשורה הדחופה שמגיעה היא בעצם מגיעה לבשר, אל תישארי ותישאבי לתוך הדבר הזה של הקונפליקטים וסרטים, מחשבות, פחדים, בקצת עוד מעט, בשלב קצת יותר מאוחר, את באמת בעשייה, בזכות העשייה שלך, את, גם הגבר יכול להיכנס לחיים שלך. זה יכול להיות הכל בכל המובנים. גם כסף ייכנס לחיים שלך, משפחה, יציבות, כיוון חדש ממש לגמרי חלקכן יהיה להם. כיוון חדש, אם זה בעבודה וגם בזוגיות. כאן מראים לנו בעצם גם בזוגיות התחלה חדשה. שימי לב. לא לתת לצער להשתלט עלייך. בשום פנים ואופן, לא לתת למצוקה להשתלט עלייך. אומרים כאן, שוב פעם מסבירים לנו, זו רק תקופה שהולכת לחלוף. כן, את אישה, את מלכה. בעלת עשייה, הגשמה, את כל דבר תשיגי, אין מצב שאת לא משיגה. היית קצת בנפילה, קמת, את קמה. כן, את אוספת את עצמך צעד צעד ואת מגיעה לטופ שלך. הנה, יהיה לך גם גבר, יהיה לך גם סיפוק בעבודה, גם הצלחה,
כל החלטה שתהיה, תהיה לטובתך. זאת הייתה פריסה להיום. איזו בשורה דחופה בדרך אלייך? כל טוב.